שלום לכולם, שיעור בנושא מעבר גרמניה ממדינה דמוקרטית למדינה טוטליטרית נאצית. בשביל להפוך את גרמניה ממדינה דמוקרטית שנקראת רפובליקת ויימאר למדינה טוטליטרית נאצית, הנאצים היו צריכים לעשות תהליך שהם קראו לו תהליך האחדה. מה זאת אומרת תהליך האחדה? אנחנו הופכים את הכל במדינה לאחד, הכל צריך להיות נאצי, הכל צריך להיות כפוף למפלגה הנאצית ולשליטה שלה ושל העומד בראשה, שהוא כמובן אדולף היטלר. כאשר המפלגה הנאצית מקבלת את השלטון לידיה בשנת 1933 לאחר הבחירות הדמוקרטיות, היטלר ממונה לקנצלר גרמניה, זאת אומרת ראש הממשלה של גרמניה, אבל עדיין יש לו מספר קשיים שהוא צריך להתמודד איתם בשביל להפוך את המדינה מדמוקרטית לטוטליטרית. הקושי הראשון זה שהנשיא הוא מפקד העליון של הצבא הגרמני. זאת אומרת להיטלר אין סמכויות בלתי מוגבלות במדינה, הוא מוגבל על ידי הנשיא. למשל זה שלהיטלר אין שליטה להכריז מלחמה, לפקד על הצבא ולהורות לו מה לעשות, אלא רק לנשיא. דבר שני, אומנם למפלגה הנאצית היה רוב של קולות בתוך הקואליציה, בתוך הממשלה הגרמנית, אבל לא היה לה רוב מוחלט. זאת אומרת בשביל לחוקק חוקים, בשביל לקבל החלטות, הוא צריך אישור של מפלגות אחרות. זאת אומרת, המפלגה הנאצית לא יכולה להחליט כל דבר שהיא רוצה בממשלה. קושי נוסף, זה שפקידי הממשלה, אנשים שעובדים תחת השלטון, לא בהכרח נאצים, לא בהכרח כפופים למפלגה הנאצית, ולא בהכרח מסכימים עם האידיאולוגיה הנאצית, ולכן גם אם המפלגה הנאצית נותנת איזושהי הוראה, לא בטוח שהם יסכימו לשתף איתה פעולה. מה זה משטר טוטליטרי? השקופית עכשיו כרגע איננה לחומר לבגרות, אבל עם זאת היא רצויה להבנת הנושא. ייתכן ובעתיד היא כן תהיה חלק מהחומר לבגרות. דבר ראשון, יש לנו מפלגה שיש לה אידיאולוגיה מאוד מאוד מפותחת. היא יודעת מה זה העולם המושלם, והיא יודעת איך להגיע לעולם המושלם הזה. כדי לעשות את זה, יש לה בעצם איזשהו סדר יום, איזושהי השקפת עולם, והיא מאמינה בה, והיא פיתחה אותה, והיא מנסה להפיץ אותה להמונים, לשכנע אותם כדי שיסכימו באותה אידיאולוגיה, ולפי זה המדינה צריכה להתנהל, זאת אומרת בהתאם לאותה אידיאולוגיה. בנוסף, המפלגה צריכה להיות מפלגה המונית. זאת אומרת ש10% מהאוכלוסייה הם חלק מהמנגנונים שלה, הם עובדים בתוכה. בצורה הזאת היא יכולה לפקח ולשלוט על הנעשה בתוך המדינה, מדוע? כי האנשים שעובדים במדינה הם חלק משורות המפלגה, זאת אומרת אחוז מאוד מאוד גדול. שימו לב, זה לא אחוז התומכים במפלגה, שהוא בדרך כלל יהיה יותר גבוה, זה אחוז האנשים שעובדים בתוך המפלגה שהם חלק מהמנגנון שלה. אם הם עובדים במשטרה החשאית שלה, אם הם חלק מהכוח הצבאי של אותה מפלגה, אם הם חלק מהפוליטיקה, אם הם עובדים ברשויות הממשל, פקידים, מורים וכו'. אותה מפלגה מפעילה בתוך המדינה טרור כלפי האזרחים. הטרור יכול להיות פיזי, זאת אומרת ממש בפגיעה מוחשית בגוף של האנשים ואפילו רצח, כדי לגרום לפחד בקרב האוכלוסייה, או מבחינה פסיכולוגית. זאת אומרת, אי אפשר להגיע לכל אזרח ואזרח במדינה. אבל מספיק שאנחנו יודעים שיש את היכולת להגיע לכל אזרח, או אם אנחנו מכירים מישהו שנפגע כבר מאותה מפלגה בגלל שהוא הלך נגדה, אנחנו נפחד לעשות את אותו הדבר כדי שלא נגיע לאותם תוצאות של חקירות, של עינויים, של רצח, של זה שישלחו אותנו למחנות ריכוז או לעבודות כפייה וכו'. בנוסף, לאותה מפלגה יש מונופול על אמצעי התקשורת. אנחנו יודעים, אנחנו מקבלים מידע רק מתוך אמצעי התקשורת, עיתונים, רדיו, טלוויזיה, לכן אותה מפלגה צריכה לשלוט באמצעי התקשורת, וכך היא קובעת איזה מידע אנחנו נקבל, ואיזה מידע היא תדגיש על אותה אידיאולוגיה מפותחת, וכמה טוב אם אנחנו נגשים את אותה אידיאולוגיה מפותחת, למעשה סוג של שטיפת מוח. בנוסף, אותה מפלגה רוצה שיהיה לה מונופול על השימוש בכוח בתוך המדינה, על הצבא, על כלי הנשק, כך שאף גוף אחר בתוך המדינה לא יוכל להתנגד אליה. אותה מפלגה גם מפקחת על הכלכלה ומנהלת אותה. כאשר היא מנהלת את הכלכלה, היא צוברת לידיה המון המון כוח והשפעה. מדוע? אם המפלגה שולטת על הכלכלה, למעשה היא שולטת על הפרנסה של האנשים. בן אדם ללא פרנסה,
לא יכול להתקיים. זאת אומרת, אם אני מפתח תלות במפלגה בשביל להתפרנס, בשביל שהכלכלה תעבוד כמו שצריך, אז אני לא יכול להתנגד למפלגה. אם אני רוצה להמשיך להתקיים, להתפרנס כמו בן אדם, אני חייב להתיישר אל מול המפלגה. הנה הצעדים שעשתה המפלגה הנאצית כדי להפוך את גרמניה למדינה טוטליטרית. ניתן לראות בצעדים האלה את כל המאפיינים שדיברנו עליהם עכשיו. הצעד הראשון היה הצו להגנת העם הגרמני. אומרת המפלגה הנאצית, המדינה נמצאת במצב חירום. ובמצב חירום צריך לעשות תקנות לשעת חירום, למשל, לסגור עיתונים שמביעים דעה כנגד הממשל. זאת אומרת, מבטלים את הפלורליזם, את ריבוי הדעות. אסור בשום עיתון לכתוב דברים כנגד הממשל, כנגד הצעדים שהוא עושה, כנגד היטלר. במצב הזה, נכתבים רק דברים טובים על הממשל, על השלטון, על המפלגה הנאצית. ואז הציבור מקבל מידע חד צדדי, וזה משפיע על האופן שבו הוא יחשוב. בנוסף, נאסר על התאגדות וקיום אספות פוליטיות. במובן הזה המפלגה הנאצית אומרת, עם המפלגות הקיימות שהן לא המפלגה הנאצית אני אוכל להתמודד, אבל אני לא רוצה שיהיו מפלגות חדשות, מפלגות שעשויות לאיים עליי בעתיד, או להגיד שאני עושה דברים לא טובים. מהסיבה הזו נאסר על התאגדות וקיום אספות פוליטיות. לאחר מקרה שבו נשרף הרייכסטאג, זאת אומרת מבנה הפרלמנט הגרמני, כמו שאנחנו קוראים לו הכנסת בישראל, לאחר שהוא נשרף, נמצא אדם שהגיע מהולנד. אותו אדם היה קומוניסט, והוא אמר שהוא הגיע לגרמניה בשביל למחות כנגד השלטון הנאצי. אין הוכחה חד משמעית שאותו אדם שרף את מבנה הרייכסטאג, את הבניין של הפרלמנט הגרמני, אבל לאחר שחוקרים אותו בעינויים, הוא נאלץ להודות שהוא אכן ביצע את השריפה. המפלגה הנאצית אומרת, אוקיי, אותו אדם שהגיע מהולנד הוא קומוניסט. מי הביאו אותו לגרמניה? המפלגה הקומוניסטית. מהסיבה הזו, המפלגה הקומוניסטית מסוכנת לגרמניה, מסוכנת לשלטון הגרמני, ולכן אנחנו צריכים להוציא אותה אל מחוץ לחוק. לאחר שמוציאים את המפלגה הקומוניסטית אל מחוץ לחוק, נותנים לממשל סמכויות שונות. לעקוב אחרי אנשים, לצוטט להם לטלפון, לפתוח את הדואר שלהם, להחרים רכוש, זאת אומרת לעקוב אחרי כל בן אדם שמזוהה כקומוניסט, וגם אם הוא לא קומוניסט, ניתן לעקוב אחריו כדי לגלות האם הוא קומוניסט או לא. מדוע? המפלגה הקומוניסטית בשביל הנאצים שווה אויבי המדינה. קומוניסטים נשלחו למחנות ריכוז, בהם סבלו מתנאי מחיה קשים, ואותם אנשים גם נלקחו לעבודות כפייה. זאת אומרת, הם עובדים, עושים עבודה, בלי שהם מקבלים עליה שכר, ובקושי אפילו מקבלים עליה מזון. הדבר הזה גם יוצר פחד בקרב שאר האנשים, שהם לא חלילה יזוהו עם המפלגה הקומוניסטית, או חלילה יזוהו כמתנגדי המשטר הנאצי, אחרת הם יודעים איזה גורל מצפה להם. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן למעשה את הטרור בא לידי ביטוי. עם זאת, אם אנחנו מסתכלים מי הרוויחו משריפתו של בניין הפרלמנט הגרמני מהשריפה של הרייכסטאג, אנחנו רואים שרק המפלגה הנאצית שמחזקת את כוחה מרוויחה. לכן קשה להאמין שהמפלגה הקומוניסטית שסבלה כל כך הרבה לאחר האירוע הזה של שריפת הרייכסטאג, היא זו שדאגה לשריפת הרייכסטאג, ולכן ישנם היסטוריונים שטוענים שמי שעומדים מאחורי השריפה של בניין הרייכסטאג הם דווקא המפלגה הנאצית. ממשיכים עם חוק ההסמכה. החוק הזה אומר שהממשלה יכולה לחוקק כל חוק שהיא רוצה, גם אם אותו חוק מנוגד לחוקה, ולא ניתן לפסול את אותו החוק שהממשלה חוקקה. ככה למעשה, המפלגה הנאצית מבטלת את הפרדת הרשויות במדינה. כעת הפרלמנט הגרמני, זאת אומרת שמי שעומדת בראשו זו כמובן המפלגה הנאצית, יכולה לחוקק כל חוק שהיא רוצה שעולה על דעתה. איך זה קרה אם המפלגה הנאצית אמנם יש לה את הרוב בתוך הקואליציה של הפרלמנט הגרמני, אבל אין לה רוב מוחלט. איך יכול להיות שהמפלגות האחרות משתפות פעולה עם כזה חוק? הסיבה היא אווירת הפחד. ממה נוצרה אווירת הפחד הזו? כמובן מכך שלקחו את הקומוניסטים למחנות הריכוז, ומהחוקים השונים שהמפלגה הנאצית חוקקה ועתידה לחוקק. בכך למעשה המפלגה הנאצית סוללת את דרכה לביטול הדמוקרטיה וכינון משטר טוטליטרי. החוק הזה בעצם נותן לה את הסמכות, את היכולת לחוקק חוקים שונים שיבטלו את הדמוקרטיה לחלוטין בתוך
המדינה הגרמנית. הדבר הראשון שהמפלגה הנאצית עושה זה נאציפיקציה. היא קוראת לזה החוק להשבת הסדר הפקידותי על כנו. מפטרים את כל עובדי המדינה שאינם נמנים עם המפלגה הנאצית. פקידי ממשל, מרצים, שופטים, מורים בבתי ספר, אנשים שהם יהודים, שהם מזוהים עם מפלגות שהם לא נאציות, מפוטרים. לאחר שהם מפוטרים, ישימו במקומם באותם התפקידים בדיוק, אנשים שמזוהים עם המפלגה הנאצית, ולכן הם יהיו נכונים לקיים כל חוק, כל החלטה של המפלגה הנאצית, שהיא חלק מהאידיאולוגיה הנאצית, גם אם זה מנוגד לחוקה, גם אם בעיני אנשים אחרים זה נראה לא לגיטימי, גם אם זה לא דמוקרטי. בנוסף, גופי ה-SA, זאת אומרת הצבא של המפלגה הנאצית, וה-SS, שומרי הראש של היטלר, שנשבעים לו אמונים אישית וכפופים אליו ישירות, זוכים למעמד יותר גבוה מאשר של המשטרה, והם כפופים ישירות להחלטות של הממשלה, בניגוד לצבא שעדיין כפוף להחלטות הנשיא. כעת נדבר על עקרון הפרדת הרשויות. אנחנו מחלקים את רשויות המדינה לשלוש. רשות מחוקקת שתפקידה לחוקק חוקים, רשות שופטת שהיא מפרשת את החוקים ושופטת, זאת אומרת דואגת לעקיפת החוק במובן של הכנסה לבית הסוהר, והרשות המבצעת שהיא עוקפת את החוקים בכך שהיא מביאה את מי שעובר על החוק, את העבריינים, לעמוד מול הרשות השופטת שתגזור עליו את הדין. לכל רשות יש תחום מסוים, אבל בשביל שאנחנו נפריד את הרשויות אנחנו צריכים לעשות שני דברים. האחד, עירוב סמכויות. לכל רשות יש קצת סמכויות בתוך הרשות האחרת, זאת אומרת לרשות המחוקקת יהיו חלק מסמכויות של הרשות המבצעת, לרשות המבצעת יהיו קצת סמכויות בתוך הרשות השופטת והמחוקקת וכו'. למשל, הרשות השופטת לא יכולה לחוקק חוקים, אבל היא יכולה לפסול חוקים. הרשות המבצעת יכולה לתפוס את העבריינים, אבל היא לא יכולה לשים אותם במעצר לנצח. מי שיקבע את העונש שלהם זה הרשות השופטת. בנוסף, יש לנו מערכת של איזונים ובלמים. כל רשות יכולה לעצור את הרשות האחרת בזכות אותם סמכויות שמעורבות, ובכך אף רשות לא צוברת כוח בלתי מוגבל, אלא הכוח שלה מוגבל על ידי הרשויות האחרות. אם כן, המפלגה הנאצית מבטלת את עקרון הפרדת הרשויות בחוקים שהיא מחוקקת, החל מרגע שהיה לה את חוק ההסמכה שמסמיך אותה לחוקק כל חוק שהיא רוצה במדינה. החוק הבא שתעשה המפלגה הנאצית הוא ביטול המפלגות. למעשה אומרים, המפלגה הנאצית היא המפלגה החוקית היחידה בגרמניה, ואסור להצטרף לשום מפלגה אחרת ולא יכולה להתקיים שום מפלגה אחרת. במובן הזה התבטלה הדמוקרטיה בגרמניה. דמוקרטיה אומרת שהעם יכול לפי הדעות שלו לקבוע מי יהיה השלטון שמייצג אותו, אבל אם יש רק מפלגה חוקית אחת, זאת אומרת העם איבד את זכות הבחירה שלו. לאחר מותו של הנשיא הינדנבורג, היטלר מספח לעצמו את הסמכויות של הנשיא, בכך הוא צובר לעצמו סמכויות בלתי מוגבלות למדינה, הוא הופך לפירר, וזה בדיוק כמו עקרון המנהיג מהאידיאולוגיה הנאצית. כעת היטלר הוא גם המפקד העליון של הצבא, וכל החיילים והאזרחים נשבעים אמונים להיטלר ולא למדינה, זאת אומרת המדינה היא היטלר, כי כעת נשבעים אמונים להיטלר, וכל מה שהיטלר אומר חייב לעשות, כי המנהיג לא יכול לטעות אף פעם, והוא יודע איך להוביל אותנו לקראת עתיד טוב יותר מאותה אידיאולוגיה נאצית מפותחת שקיימת. הצעד הבא שעושה המפלגה הנאצית הוא ביטול האיגודים המקצועיים. איגודים מקצועיים זה ארגוני עובדים. בגרמניה יש 6 מיליון מובטלים, בערך שליש מכוח העבודה במדינה. האנשים האלה זקוקים לעבודה. כאשר המפלגה הנאצית מבטלת את האיגודים המקצועיים, אי אפשר לעשות שביתות, מחאות כנגד הממשל, זאת אומרת הממשל מתחיל לשלוט על הכלכלה בגרמניה. כשהוא שולט על הכלכלה בגרמניה, הוא אומר יש רק איגוד עובדים אחד בתוך גרמניה, וזו חזית העבודה הגרמנית, עליה מי שולטים? המפלגה הנאצית. כעת המפלגה הנאצית יכולה לבוא למקומות עבודה, לחייב אותם לקבל עובדים. לאיזה עובדים תהיה העדפה באותם מקומות עבודה? האם לפי הכישורים שלהם? לא. לפי האם הם מזדהים עם האידיאולוגיה הנאצית או לא. כך המפלגה הנאצית תוכל לשלוט על כוח העבודה שיהיה כפוף אליה, כוח העבודה יהיה נאמן לה, הוא יעשה דברים כפי שהיא רוצה, ומי שרוצה להשיג עבודה בגרמניה צריך להתיישר עם המפלגה הנאצית. כך המפלגה הנאצית תחזק את הלגיטימיות שלה, מיד נראה איך היא עושה את זה.
המפלגה הנאצית משקמת את הכלכלה הגרמנית, בגלל שיש מובטלים רבים, בגלל שהכלכלה הגרמנית במצב לא טוב עקב החובות העצומים של גרמניה בהסכמי ורסאי, המפלגה הנאצית עושה מספר פעולות לחיזוק הכלכלה בגרמניה. הדבר הראשון, היא מפתחת את התעשייה הצבאית, למרות שבחוזה ורסאי נאסר על גרמניה לפתח את הצבא ולבנות כלי נשק מתקדמים כמו צוללות, טנקים ומטוסים. בנוסף, גרמניה אומרת, אני יכולה לספק לעצמי בכלכלה אוטרקית, כלכלה אוטונומית שפועלת רק מתוך המדינה, את כל חומרי הגלם, אני לא צריכה להביא אותם מבחוץ במחיר גבוה, ואני לא צריכה לשתף פעולה עם מדינות אחרות. בנוסף, ניצלו את עובדי הכפייה, האנשים שהיו במחנות הריכוז, ולא שילמו להם שכר. ככה, הממשלה הגרמנית, הממשלה הנאצית, מרוויחה גם כוח עבודה, וגם לא צריכה להוציא עליו כסף ויכולה לפתח את המדינה. היא יוצאת בכל מיני פרויקטים שאפתניים, של מבני ציבור, של כבישים וסלילת דרכים, וכך היא גם מספקת עבודה לעם הגרמני, לכל המובטלים הרבים שנמצאים, וגם היא יכולה לנצל את כוח העבודה הזול, תוך כדי שהציבור רואה תוצאות. הנה, סללו עבורנו כבישים חדשים, תראו את מבני הציבור המפוארים, הכלכלה המשתקמת. בנוסף, בגלל שהיא שולטת על כל ארגוני העובדים, היא יכולה גם להפעיל לחץ על מקומות עבודה לקבל עובדים ולקבוע איזה עובדים יתקבלו. האבטלה בגרמניה מחוסלת כמעט לחלוטין, הדבר מחזק את הלגיטימיות של המשטרה הנאצית, אמנם לשם כך המפלגה הנאצית נהגה בצורה לא דמוקרטית והפרה זכויות אדם ואזרח בתוך גרמניה. צעד אחר שעשתה המפלגה הנאצית זה שימוש בטרור שלטוני. אווירת הפחד והשימוש בלגיטימיות והשימוש באלימות ככלי לגיטימי שעשתה המפלגה הנאצית גרמו לכך שהאנשים בתוך גרמניה פחדו ללכת כנגד המפלגה הנאצית. המפלגה הנאצית עשתה מחנות ריכוז, הקימה גופים שונים שהשתמשו במעצרים שרירותיים, חקירות, עינויים, רצח, עקבו אחר אנשים, כל זאת כדי לאתר את מתנגדי השלטון. במצב כזה של דיכוי פוליטי לא יכלו להראות התנגדות כלפי השלטון הגרמני. בהמשך נראה כיצד השלטון הנאצי משתמש בטרור גם כנגד היהודים. כעת אני מדבר למול האוכלוסייה כולה. אחד הצעדים היה הקמת הגסטאפו. הגסטאפו זוהי המשטרה החשאית. הגוף הזה אוסף מודיעין, בעיקר שמגיע אליו מהלשנות, ובעזרת המודיעין הזה הוא יוצר פחד כי הוא לוקח אנשים שהוא שומע עליהם שהם מתנגדי המשטר, בין אם הם באמת התנגדו למשטר ובין אם לא. העובדה שאנשים נעלמים, שאנשים נפצעים, שאנשים נלקחים למחנות ריכוז, שאנשים נרצחים, יוצרת פחד ואף אחד לא רוצה ללכת נגד המשטרה. בנוסף, מי שמלשין על אותם אנשים מרוויח בזה שהוא משתף פעולה עם המשטר, או בעבודה או בכסף. כאשר הגוף הזה עושה את החקירות שלו, הוא משתמש בעינויים בדרכים לא דמוקרטיות. בנוסף, המפלגה הנאצית דואגת לביסוס השלטון של היטלר. היטלר מפחד שמישהו מתוך שורות המפלגה הנאצית יחטוף לו את השלטון. הוא פוחד מהתנגדות מבית. לכן הוא יוצא במבצע שנקרא ליל הסכינים הארוכות, ובלילה אחד הוא מחסל את כל צמרת ארגון ה-SA שעשויה הייתה לגלות התנגדות כלפי היטלר ושלטונו. איך היטלר עושה זאת? בעזרת ה-SS. ה-SS זה הגוף שמחזיק בכוח בתוך המפלגה הנאצית, מעין צבא קטן או משטרה קטנה, שהיא כפופה ישירות להיטלר. בכך, היטלר מונע איום על השלטון שלו לא רק מבחוץ, אלא גם מבפנים, ובכך הוא גם מעלה את התדמית היוקרתית של ארגון ה-SS כארגון הצבאי החזק ביותר בתוך המדינה, וזה כמובן אותם לוחמים שכפופים ישירות להיטלר. צעד נוסף שעושה המפלגה הנאצית זה שימוש בתעמולה, חינוך ותרבות, גם לשטיפת מוח וגם לחיזוק הלגיטימיות שלה או לחיזוק השנאה כנגד היהודים בגרמניה. יש שר שתפקידו להיות שר התעמולה, השר הזה אחראי רק על תעמולה, על שטיפת המוח של האנשים ועל שכנוע האנשים בלגיטימיות של המשטר הנאצית ובהצלחתו בתפקיד. השר הזה נקרא ג'וזף גבלס. יוזף גבלס מפקח בעצם על אמצעי התקשורת והמתפרסם בהם. באותה תקופה הטלוויזיה לא כל כך מפותחת, לכן מי שרוצה לראות חדשות בדרך כלל רואה אותם לפני שמתחיל הסרט בקולנוע.
אם היום יש לנו פרסומות לקוקה קולה או לחברות שונות לפני שמתחיל הסרט, אז היו פרסומות לטובת המפלגה הנאצית, לקידום האידיאולוגיה הנאצית. הדבר הזה מופיע בבתי הקולנוע ובעיתונים. מחלקים לעם מכשירי רדיו זולים, חלקם אפילו נחטפו מבתיהם של יהודים, הם מחולקים לציבור ובהם שוב משמיעים תעמולה נאצית, כמה השלטון טוב, כמה היטלר מציד אותנו לעתיד טוב יותר, איך הכלכלה השתקמה, כמה יהודים הם אויב האומה וכו'. הסיסמה של יוזף גבלס אומרת, אם תספר שקר מספיק פעמים, בסוף הוא יהפוך לאמת. בחינוך, בעקבות הנאציפיקציה מפוטרים כל המורים שהם יהודים, קומוניסטים או מתנגדי הממשל, ובמקומם מציבה המפלגה הנאצית אנשים שתומכים באידיאולוגיה הנאצית, שהם חברי המפלגה הנאצית, שיוכלו לקדם את האידיאולוגיה הנאצית. כך מדגישים שלושה דברים. חינוך גופני, היסטוריה וביולוגיה, ובה כמובן תורת הגזע, כדי להצדיק את האידיאולוגיה הנאצית. כאשר לומדים את זה בבית ספר, מחנכים את הבנים להיות חיילים, נאמנים לשלטון ולמדינה, להתגייס לצבא, ואת הבנות להיות אמהות. זאת אומרת, חשוב מאוד לנאצים שההשפעה תהיה מגיל צעיר. בנוסף, מוקמת תנועת הנוער, הנוער ההיטלראי, ההיטלר יוגנד, אליו חויבו ההורים לשלוח את הילדים שלהם החל מגיל 10. וגם שם ניתן דגש על חינוך גופני, על אופי צבאי, על היסטוריה, על ביולוגיה, ועל פולחן המנהיג, הערצה כלפי היטלר, הפירר של גרמניה. בתחום התרבות, שורפים כל ספר, מעלימים כל ספר שאינו עולה בקנה אחד עם האידיאולוגיה הנאצי. ספרים שכתבו יהודים, ספרי מדע שאולי יגידו אחרת מאשר תורת הגזע, ספרים ליברליים דמוקרטיים, ספרים של קומוניסטים. בשביל לשכנע אנשים להצטרף לשורות המפלגה הנאצית, עשו תהלוכות המוניות, הצהרות המוניות, בהם נשמעו נאומים, והממשל אפילו קבע מהי אומנות ראויה ומהי אומנות מנוונת, אומנות לא טובה, שהיא כמובן אומנות יהודית, דמוקרטית, קומוניסטית וכו', זאת אומרת אומנות שאיננה נמנית עם הגזע הארי ועם עקרונות האידיאולוגיה הנאצית. זהו, עד כאן השיעור בנושא הפיכת גרמניה ממדינה דמוקרטית למדינה טוטליטרית, נקווה שהכל ברור. בהצלחה במבחן.